אני מנסה לחבות פה את האש בשוויצריה הקטנה, ועכשיו לצידי נמצא ליאב יוגב משירותי כבאות חיפה. שלום. שלום וברכה. אתה בן 17 וחצי והדרכת את אלעד ריבן שנספה בשריפה. נכון מאוד, לפני כשנה אלעד הגיע אלינו להתנדב בשירותי כבאות חיפה. הוא הגיע בתוך פרויקט שנקרא מחויבות אישית צופי אש בחיפה. הפרויקט הוא כלל ארצי, הוא נמצא מתקיים בכל הארץ. אלעד היה אחד מ-65 מתנדבים שבאו להתחיל את דרכם בשירותי כבאות. מה זה להתחיל את דרכם? מה עושים במסגרת המחויבות האישית במכבי אש? כל עבודה שקשורה בעזרה לכבאי, בשטח של, אם זה בשטח האירוע, או בשטח התחנה, עבודות של התחנה, אם זה בכיפול זרנוקים, או שטיפת הרכבים לאחר השריפה, להכנות, כל מה שכרוך מסביב, וגם באירוע עצמו. אז חלק מהטענות שעלו, כן, ממש חלק פעיל, כי חלק מהטענות שעלו היו שאלעד בכלל לא היה אמור להיות שם. מה שהיה או לא היה, אני לא יודע להגיד לך, זה אחרי ועדות חקירה, ידעו לתת תשובות, זה לא מתפקידי, על זה אני לא יודע לענות לך. כמה מהתלמידים שמגיעים במסגרת המחויבות האישית ממשיכים אחר כך הלאה במכבי אש? יש לנו הצלחה של 90% בתוך הקרב 70 ה... כל שנה מקבלים 70 בערך בקורס, 70 מתנדבים, 90% מהם ממשיכים איתנו. כשביום יום, איזה פעולות אנחנו, באיזה פעולות אתם מתעסקים, חוץ מכיפול זרנוקים, בעבודות משרדיות בדרך כלל, או ממש בפעילויות בשטח? פעילויות בשטח, יציאה לאירועים, הצלת חיי אדם, רכוש, בעלי חיים. כל מה שאתם יכולים לדמיין שמכבי אש עושים, אנחנו מתעסקים בזה גם. כששוב, מתוך הפעולות של שירותי הכבאות, אנחנו מדברים פה על כמעט 70 תלמידים, בני 16, 17, 18. מגיל 15 עד גיל, מגיל 15 מגיעים עד גיל 18, עד לצבא. כמה זמן אלעד היה בשירותי הכבאות? אלעד התנדב אצלנו שנה, הוא הגיע בדיוק לפני שנה. היום היה אמור להיפתח קורס של מתנדבים חדשים שאלעד היה אמור להיות מדריך בו, אחד מסגל ההדרכה. וצערנו זה לא קרה. ספר לי קצת עליו. היה ילד מקסים אצלנו, לא איחר למשמרות, לא היה אצלו כזה דבר, הוא היה מאוד אחראי. לא איחר למשמרות, עשה מה שאמרו לו, גם אם זה עבודות בתחנה, בין אם זה לנקות רכבים עם סמרטוט, או אם זה באירוע לסחוב ציוד מאוד מאוד כבד עם עוד מישהו. כל מה שבעצם הוא פקדו עליו לעשות, הוא עשה, לא אמר לו אף פעם. אני יצא לי להעביר לו אימונים בתחנה. אחרי הקורס מבצעים אימונים לרענון ולשיפור הידע. הוא תמיד השתתף, משהו לא הצליח, עבדתי איתו עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם עד שהוא הצליח. וזהו, המקצועי מאוד אצלנו. תמיד מגיע למשמרות. מה המעורבות של המשפחות במחויבות האישית? כי בדרך כלל במחויבות אישית הולכים לעזור אולי בצער בעלי חיים או עבודה עם ילדים. פה באמת מדובר בעבודה מסכנת חיים. איפה המשפחות שלכם בכל הסיפור הזה? אני מניחה שלא כולם קיבלו את זה בהבנה. אני יכול להגיד לך אפילו מהמשפחה שלי, שכל פעם שאני יוצא למשמרת, אמא שלי מאוד מאוד דואגת, תמיד היא מתקשרת ומבררת, מה איפה אני, מה קורה איתי, מה... איפה אני נמצא, אם יצאתי לשריפה הזאת שהיא שמה בחדשות או לאירוע הזה. כן, יש סיכון בעבודה הזאת, אבל אותנו המתנדבים לא מכניסים ממש לקו הסכנה ממשית. קו הסכנה שמיד אנחנו יכולים להיפצע, לשם יקחו קביים. אותנו ישירו לדוגמה ברכב, לטפל משאבה או לעשות הספקות מים, לדאוג שלא יגמרו לנו המים, חס וחלילה ברכב, במקרה של שריפה. או להביא ציוד באירוע כזה או אחר. יש לציין שאתה עובד כבר הרבה שעות רצוף כאן, נכון? למרות שאתה רק בן 17 וחצי. הרבה מאוד שעות, כבר ימים. ימים רצופים. כמה ישנת הלילה? הלילה ישנתי פה בתחנה על מזרון, סביבות השעתיים, שעה ומשהו. ליאב יוגב, תודה רבה שבאת אלינו. נצא להפסקת פרסומות, חדשות ונשוב. התוכנית משותפת.